אהלן, היי. כאן ידי ושמעון, בפינתנו החדשה, פותחים את השבוע עם שמעון וידי. עם אנרגיות. עם אנרגיות ובלגן. נפלא. והיום אנחנו רוצים לדבר על החלטות עם דברים שמפריעים לנו בחיים, ומה אנחנו עושים איתם. אז שמעון, מה אתה אומר על הנושא הזה? אני יכול להגיד לך שנורא נורא הפריע לי, שאני לא עושה כושר, אני כבר בגיל 54, אני מרגיש כבר את הגיל שלי, והחלטתי שאני עושה שינוי, ממש עושה שינוי. מה זה אומר עושה שינוי? אני כל בוקר קם ב-6 בבוקר, לוקח את הכלב שלי, אנחנו הולכים עד למתקנים שיש לנו ברמת ישי, מתקני כושר, ואני עושה שם כושר במשך 3/4 שעה וחוזר הביתה, ואני מתחיל את הבוקר באנרגיות מטורפות, וגם עושה טובה לכלב שלי שסוף סוף אני עושה איתו מועצות. הגיע הזמן. ומה אתה עושה? האמת שאני לאחרונה גם הרגשתי, חבר'ה, אני בן 41, זה לא צחוק, והגעתי למסקנה שהגוף שלי כבר לא אותו דבר, פתאום יש שינויים ויש דברים, והאמת שבשבוע וחצי האחרונים התחלתי להתאמן שוב, נרשמתי לחדר כושר, מעולה. ואני הלכתי לפחות 3-4 פעמים בשבוע וחצי האחרונים, אני רץ הרבה, אני עושה המון אירובי, אני משקיע המון באירובי, ושיניתי גם הרגלי תזונה, ואני חושב שהגיע הזמן שאני אתן לזה פייט בעניין הזה, ויעשה את השינוי. והכי חשוב שזה יהיה מתוך הנאה וכיף. האמת, אני בא עם המוזיקה שלי, ואני עושה את זה מה זה בכיף, אין דברים כאלה, וזה פותח לי את היום, היום התחלתי ככה, היום ראשון של השבוע, שינה לי את כל היום. מעולה. ואנחנו גם עושים את הסרטונים שלנו מתוך הנאה וכיף, אנחנו תמיד רוצים להפתיע, תמיד רוצים לעשות דברים שונים, שיהיו כיפים, ולהראות לכם שאפשר תמיד הכל מכל. מה אתה מדבר? על זה שאנחנו עכשיו בשירותים? בדיוק, שאנחנו עכשיו באמבטיה ובשירותים, ואנחנו עושים את הסרטון אפילו פה בתוך האמבטיה. איזה כיף. נפלא. בקיצור, חבר'ה, ועכשיו ברצינות, מה אתם הולכים לעשות השבוע עם מה שמפריע לכם? אנחנו מאוד מאוד נשמח לתגובות. תרשמו כאן למטה. תרשמו תגובות, תרשמו מה מפריע לכם, והכי חשוב מה אתם הולכים לעשות עם זה, או מה עשיתם עם זה, איזו החלטה שהולכת לשנות לכם את התקופה הקרובה. זה יכול להיות דרך אגב החלטה קטנה. כמו כמוני, כאילו סתם קם ב-6 בבוקר, עושה תהליכה, חצי שעה, 3/4 שעה וזהו. לגמרי. חבר'ה, שיהיה אחלה שבוע, תעשו שינויים, תדחפו את עצמכם, ושיהיה בהצלחה. שיהיה מעולה, שיהיה שבוע אנרגטי, מלא מלא שמחת חיים והנאה. להתראות. להתראות בפינה הבאה. ביי ביי.